אז כבר עשיתי סרטון על הדבר מסוים הזה, אבל אני חושב שזאת זווית מספיק חדשה. גיור. חתי אפילו, מהתנ"ך. ישנה שיטה בתנ"ך שאנחנו מתרגמים אותה בימינו בצורה לא נכונה לגיור שהוא הפיך. מה זה אומר? ויקרא פרק מ' משהו כזה. ישנו חלק על עבדים, אבל זה עבדים כמו עבדים שהיינו במצרים. זה לא שהיה לנו איזה אדון שהיינו בבית שלו וכל זה. אנחנו פשוט היינו הבסיס הבין סובייקטיבי של החברה שלהם. אנחנו היינו האדריכלים, האלה שתכננו את ה... שתכננו וארגנו את ה... כשמשקים את השדה, שצריך לחפור בשביל זה מהנער וכל הזה, ועוד הרבה דברים בסגנון הזה. האלה שארגנו את כל העניין של כסף, הנוכחות של העברים שם, מה שהיה השושלת ה-15, היה למעשה אחת הביא לך זמני בוא נגיד זוהר של מצרים. זה היה הזמן שבו חברות אחרות פשוט התמוטטו, או לפחות היו הרבה יותר חלשות, בהשוואה אליה. מצרים הכוללת, כן? הם, הפרעה כמובן לא אהב את זה, מפה לשם, משם לפה, ידוע. התשלות ה-15 מגורשת. נגיד את זה ככה, סבבה? עכשיו. זה העבדים שם, כאילו, אנשים שבאו לאו דווקא האמינו באמונה המקומית, אבל עשו מה שהם יכולים כדי לתרום את חלקם. אולי אפילו יותר מאחרים, כי הם לא באמת חלק, whatever. ובפרק ויקרא אם אני לא טועה, מדובר על עבדים, עבדים. אנשים בחוץ שרצו להיות יהודים וכדי לעזוב את הקבוצה הכותבת שלהם נתנו לקבוצה הזאת פיקדון כ-500 או 5 שקלים ובזמן ביום שהם חוזרים הכסף הזה, הפיקדון הזה, חוזר. למה? כי ככה האוכלוסייה הזאת לא כל כך כועסת שאתה לוקח להם מישהו. בתוך 5 שנים, זה או שאתה נשאר, ואז אלה יכולים לשמש בכסף הזה כמה שהם רוצים, או שאתה חוזר לעמך, והם מחזירים ליהודים את הכסף הזה, את הפיקדון הזה. וזה הולך על האישה שהוא התחתן אצל היהודים, והוא חוזר הביתה, היא חוזרת איתו. היא והילדים. הוא נשאר לעד בזה, הוא נקבר כיהודי, כי כל היהודים הם עבדי השם. אוקיי? אז מה זה אומר לימינו? זה אומר שאיזשהו גר שרוצה את הגיור היותר מהיר, או רוצה שהגיור הזה כן, יותר מהיר ושיכול לשנות דעתו וכל מיני כאלה. אז סוג של חברת השקעות מטעם הרבנות תכלס, שמניות ממנה ילכו אל הערים ובני משפחה של אותו אדם שמגיע. אם הוא חוזר, זה חוזר בחזרה לרבנות. כמו כן, זה נותן דיבידנדים. על כל דיבידנד, חצי ממנו זה ריבית שצריכים להחזיר גם. אוקיי? זה מקביל די טוב לימינו. עכשיו, האדם הזה מגיע, חי בישראל, מנסה להיות יהודי כמה שאפשר, לומד את כל התורה כמו שצריך. מגיע הזמן
אם הוא מתגייר כמו שצריך, אשכרה עובר גיור, קיבל את הטעימה, הוא רואה כי טוב, מגדרה על אמת, האלו שמהם מגיע, שומרים. יש להם את זה עכשיו באופן קבוע. וככה ישנו הבסיס של החלפת ערך. אנחנו קיבלנו אדם לקרבנו, ואלו שאיבדו את האדם הזה, קיבלו ערך אחר שמפצה עליו. וזה מה שהיה המשמעות של אז. למה אני אומר את זה? היו כאלו שניסו לזרוק את זה בפנים שלי, בתור שבתורה יש עבדות חוקית אצל היהודים. ואני אומר, לא, זו הייתה הצורה של גיור הפיך. זה הכל. אם רוצים את זה בצורה קצת יותר בלנטית, יותר בוטה, זה היה עובדי חוץ, עובדים זרים, שרוצים לקבל אשרת שהייה בתוך התרבות היהודית. אוקיי? והפעם האחרת שם, בספר דברים, שם זה היה יותר עניין של טוב, זה היה איך להתייחס לעובדים שלך, לאלו שאתה אחראי עליהם. ולמה זה? כי לא היה להם משטרה. והחוק הזה היה הדבר היחידי שנתן את הגבול הסופי ומוחלט למה שמותר לעשות. בדרך כלל היה מעודד לעשות הרבה פחות. ולא, זה לא העניין של עבדים, חוץ מזה שעבדו בשבילך. אוקיי? אל תשכחו, לא היה להם אז מילה למישהו עובד שלא נשמעת כמו עבד. אפילו עכשיו מילה עובד נשמעת כמו עבד. יש כאלה שיגידו, אבל זה כבר סיפור אחר.